נתחיל היום ענייני תשעת הימים, תשע באב. יש לנו שבוע וקצת עד תשעה באב, אז נתרכז בדינים האלה בסימן תף קוף נון א'. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כותב הטור, תשעה באב, אין בדין יכולים לבטלו כיוון שהוכפלו בו הצרות. זאת אומרת, להבדיל משאר תעניות שאפשר, רצו מטענים, קיבלו עליהם, לא קיבלו עליהם, אבל בתשעה באב אי אפשר לבטלו כיוון שהוכפלו בו הצרות. חמישה דברים שהראו לאבותינו. כן, וממשיך אותו, משנכנס אב ומעטים בשמחה. ובר ישראל דאית לדינה בידי גוי לשתמת מיני דריה מזלי. זאת אומרת, מעטים בשמחה משנכנס אב. אז קודם כל, לידיעה, אנחנו עדיין לא, בימים האלה, לפני שנכנס אב, אנחנו שני, שלישי, זה לפני שנכנס אב, ויום רביעי, ראש חודש אב, זה מי שנכנס אב. מה זה נכנס? שלישי בערב, זה מי שנכנס אב. שלישי בשקיעה, נכנס אב מעטים בשמחה. והטור מפרט. אז קודם כל בר ישראלית לדינה לשתמת מיני דריה מזלי, אומר המשלבועה, ידחה אותו עד ראש חודש אלול, ועל כל פנים עד אחר תשעה באב. והטור עובר פה לדיני במה ממעטים בשמחה. האם אסור לחייך, אסור לצחוק, אסור זה, מה אסור לעשות משנכנס אב ומעטים בשמחה. אומר הטור, תניה בפרק החולץ, קודם לזמן הזה, פירוש בראש חודש עד התענית, העם ממעטים בעסקיהם מלעיסה ולעיתן, מלבנות ולנטוע, ומארסין ואין קונסין, ואין עושים סעודת אירוסין, ובעושים בלא שמחה לקה שמחה, בלא סעודה לקה שמחה, אבל בנישואין בלא סעודה לקה שמחה. זאת אומרת, התור מביא קבוצת פעולות שאסורות משום שמחה. מה אסור משום שמחה? ממעטים בעסקיהם מלעיסה ולעיתן, מלבנות ולנטוע, ואירוסין, אירוסין שלהם, זאת אומרת, את מקודשת לי בטבעת זו, אירוסין בלא סעודה מותר, כי באירוסין בלא סעודה לקה שמחה, אבל בנישואין להכניס אותה על דחופה שבע ברכות הנישואין, זה בלא סעודה לקה שמחה, ולכן אסור בה מי שנכנס אב. רבינו ניסים מתיר להרס אפילו ביום תשעה באב, ואחי דבר ירושלמי, הוא מפרש תמה שלא יקדימנו אחר. כן, אז עד כאן קודם כל הבחורים משהו דן את המעלה, חברים, אפשר אפילו להרס, זאת אומרת להגיד הרי את מקודשת לי בית תשעה באב עצמו, כדי שלא ששמה יקדמנו, הגדר ששמה יקדמנו, בעיניי ראיתי כש הציעו לבחור איזושהי בחורה והוא אמר טוב מחר אני אתן שום חותיים אני אתן תשובה, עד אז הציעו לבחור אחר והיא התחתנה עם בחור אחר, ואמרתי וואה, אם היה מסכים באותו יום אז יכול להיות שזה היה המזל שלו, אבל שמה יקדמנו, מה זה שמה יקדמנו? 40 יום קודם יצירת הוולד ואת כל יוצאת ואומרת בת פלוני, פלוני לפלוני, כנראה שיש כמה בנות קול כאלה ואנחנו צריכים מאוד להחזיק בבת קול, כל אחד להחזיק בבת קול שלו. כן, בכל אופן, אם כן, זה המיעוט, לעיסה ולעיתן, לבנות ולנטוע. זה ארבעת הדברים שכתוב. ומביא הטור, וכאמר בירושלמי, דאוד תימא בניין של שמחה, אבל אם היה קוטלו גורה ונוטה ליפול, מותר. ובניין של, כן, אז מה שנאסר זה רק לבנות ולנטוע, ולעיסה ולעיתן במסע ומתן של שמחה, אומר בירושלמי. כלומר, לא כל מסע ומתן אסור. בונה בית חתנות לבנו, בנו זה נקרא בניין של שמחה, נטיעה של שמחה כגון עבור נקי של מלאכים שנוטים לצל להסתופף בצילו, אם כן לעשות דשא למשל, זה נקרא בניין של שמחה בימים האלה, וזה אומר ירושלמי, זה אסור. ולפי זה, עדי אמר, אם היה קוטלו גוהה, גוהה מותר, אפילו בקוטל, בית חתנות, הרי ירושלמי אומר, מה שנאסר זה בית חתנות, ואם היה קוטלו גוהה, מותר, אז אם כן אפילו בית חתנות מותר, שמותר עם גוהה. ויש, אומרים מביא הטור, כיוון דגמרא דידן אוסר בעניין סתם, כל בעניין כאמר, כדי שאסרו כל מסע ומתן, כמו שאבל אסור בכל, כדי שיהיה נראים כמתאבלים, מתאבלים על ירושלים. סליחה, למעשה, אם כן, יש לנו שתי דעות, מה זה שתי הדעות, האם כל בעניין של, כל מסע ומתן, כל בעניין אסור, או רק בעניין של שמחה, מסע ומתן של שמחה. השולחן ערוך עצמו, אומר בסעיף ב' תקנ"א סעיף ב' מראש חודש עד התענית
מי שנכנס רב עוד פעם, ממעטים במסע ומתן ובבניין של שמחה, כגון בהתחתנות לבנו. אז את השולחן ערוך אפשר לקרוא בשתי צורות. ממעטים במסע ומתן פסיק, ובבניין של שמחה, כגון בהתחתנות לבנו. זאת אומרת, השאלה אם אפשר למעט בכל, האם צריך למעט בכל מסע ומתן, אבל בבניין רק של שמחה אסור, או ממעטים במסע ומתן ובבניין של שמחה, הכל השמחה עולה על, על הכל. המשנה ברורה מזכיר פה מחלוקת, ואומר, ממעטים במסע ומתן. יש מן הפוסקים הסבירה לו, דהיינו שלא יסע במסע ומתן של שמחה, כגון לקנות לכסף. זאת אומרת שלקרוא את השולחן ערוך ברצף, ממעטים במסע ומתן ובבניין של שמחה כלי כסף, אבל סתם מסע ומתן אין צריך למעט כלל. ויש תסביר עלי, לכל מסע ומתן צריך למעט בעת הזאת, כלומר להפריד בין ממעטים במסע ומתן כל מסע ומתן ובבניין של שמחה, ולא יעסוק אלא כדי פרנסתו וכן משמע וכו'. ולמעשה הבית יוסף, אני דילגתי למשל ברורה, אבל למעשה הבית יוסף בעריכות גדולה מביא כאן, הדימוי הוא בין תשעת הימים לבין תעניות, תעניות שהיו מטענים אז על עצירת הגשמים, עבור התעניות אלה, ואז ממעטים מסע ומתן. למעשה משווים בין זמנים קשים כאלה של בצורת קשה לבין הזמנים האיסורים של תשעת הימים, ולמעשה מסכם ומביא בית יוסף שוב, האם רק בניין של שמחה אסור לנוי ולהרווחה, לא נפרד זה בית יוסף ארוך, ואומר בסופו של דבר בסופו של דבר אומר הבית יוסף, ועכשיו לא נהגו רוב העולם למעט במסע ומתן כלל משנכנס אב, ונראה שמפרשים זה לא מצר בניין ונטייה אלא דווקא בידי שמחה, כדברי הספרה הראשונה שהזכיר רבינו, ומפרשים זה לא נעשה מסע ומתן אלא בידי שמחה, דום יד בניין ונטייה, וכדברי הספרות שדחו התוספות וכי ומפני כך נוסעים ונותנים כדרכם ואינם חוששים לפי זה, ולפי זה צריך לזה במסע ומתן של שמחה. זאת אומרת דוד יוסף אומר, למה יסע הציבור מכריע שרק מסע ומתן, גם במסע ומתן וגם בבניין, שני הדברים אסורים רק בשמחה. וגם המשנה ברורה אומר שהיום הכל מותר, נהגו להקל, בזמננו נהגו להקל וכל זה משום זה הכל נחשב כעת כדי פרנסתנו, אז בעצם כמעט זה לא נאסר המסחר. כמובן אם מדובר על, על, על מה? מדובר על, על סופרים, ברור שבסופר מותר, יש אוכל, מה אם לא, לא ימכרו אוכל, לא יהיה מה לאכול, אז זה פשוט מסע ומתן. הכוונה היא לקנות רכב, ריהוט, מקרר חדש או משהו, כל זה, זה השאלה שנעשה, כלי עבודה חדשים, כל אלה שנאסרו בעיקרון רק בשמחה, אבל בהחלט ראוי למעט במסע ומתן וגם בדברים האלה, אם יכול לדחות לאחר כך. בוקר טוב.